למקומות, איקון, צא! וויר ITV, אנחנו נמצאים בפסטיבל משגב הראשון, פסטיבל האופניים הראשון של המועצה האזורית משגב. נמצא איתנו בן אילת, האיש והחזון, מפיק האירוע. הוא יספר לנו כמה דברים שהיינו רוצים לדעת על האירוע הזה ועל משגב בכלל. משגב בייק פסטיבל, שנה ראשונה, כל הרעיון פה בעצם לחבר 3 עולמות. האירוע הזה בעצם, יש לנו פה את התחרות קרוס קאנטרי, שזה תחרות ברמה הכי גבוהה בארץ, תחרות ברמה של C1. האיגוד עושה פה איזשהו מהלך, בעצם הוא רוצה לצבור ניקוד, אז הוא מרווח את כל תחרויות הקרוס קאנטרי ברמה הבינלאומית, כדי שיגיעו השנה דווקא פחות רוכבים, למרות שהשנה למשגב תמיד מגיעים והגיעו רוכבים מחול. אמנם קצת פחות משנים קודמות, אבל בעצם זה כדי שהרוכבים הישראלים יצברו יותר נקודות ויהיה להם יותר סיכוי לצבור נקודות לאולימפיאדה. בעצם לקחנו את התחרות הזאת והלבשנו עליה עוד כמה תחרויות, שיש פה את הוויפ-אוף, שזה קונספט מיוחד במינו, תחרות תרגילים באוויר, ודואל סללום, תחרות head-to-head, שבעצם 2 רוכבים מזנקים במקביל, והמנצח זה שמגיע ראשון לקו סיום. בנינו בו מסלול של 250 מטר, מסלול ששווה באורחים שלו, הם מזנקים בגייט, וזה שמגיע ראשון הוא זה שמנצח, עולה לשלב הבא בצורת פירמידה, וככה מתבצעת בעצם התחרות עד לגמר. אריק פלמן, עם המיקרופון היותר מהודר, מה יש לך להגיד על התחרות? האמת היא שהגעתי רק עכשיו, בינתיים ראיתי רק סקנים פתטיים שנפסלו ברן הראשון והם היו פעם מלכי המסלול, אבל מה שנותנים כאן הילדים, מדהים. ראיתי עכשיו את שולץ, סופר פרו. נמצאים איתנו 2 המתחרים שעלו לגמר, אורגוב ואיתם שולץ. אני אעשה לכם קצת ספוילר, אורגוב ניצח. נתחיל מהמפסיד, איתם שולץ. ספר לנו בבקשה, מה היה בתחרות הזאת? ספר לנו על שלבי הגמר למעשה. היה קשה מאוד, המון פידולים, מלא קהל, אווירה מגניבה לגמרי. אתמול השקענו אותו במלא מים, אבל עכשיו הוא כמו רגז חול, כאילו הכל התפרק אז יכול להיות שהמים הם אלה שגמרו לך להפסיד למעשה? יכול להיות. אוקיי, נעבור לאורגוב. המנצח של התחרות, האורח למעשה, הוא האורח של איתם שולץ, אבל הוא זה שניצח אותו. מה אתה אומר על המסלול? אני אומר שמסלול העניין. יש פה גם ספרינטים, שזה בוחן את הכוח של הרוכב, וגם ברמים קשים שבודקים כמה הרוכב יושב טוב על האופניים. אני אומר שהמסלול נבנה על העניין, ואני ממש מפרגן לכל... הייתם שמחים לראות מסלול כזה בנוי פרמננטי, מסלול קבוע, שאחת המועצות המקומיות תיקח על עצמה ותבנה כזה? לגמרי, 100%. אימון אידיאלי. מי אתה חושב שנצח בתחרות הקפיצות? מי? אורן חסון? אני לא מאמין. אתה בטוח? אורן חסון. הוא אומר שאורן חסון ינצח בתחרות קפיצות. האמת שאני די משוכנע שזה יקרה בצורה אובייקטיבית. יש פה קרב על מי ינצח בתחרות וויפים. הוא אומר אורן חסון. הוא אומר אוריה. כן בדמי, ספר לנו בבקשה איך זה להיפסל על הרן הראשון בתחרות שהפוטנציאל לניצחון היה בכיס שלך. בגלל שזה אף פעם לא קרה לי, מעולם לא נפסלתי על תחרות טכנית, על תקלה טכנית או על התרסקות, אז זה מפתיע מאוד, מבאס, אבל היה מגניב, אני יודע. אני אגיד לך תכלס, יש לי מלא תירוצים. עוד מתחרה, והפעם זה לא רעיון בלעדי, כי זה קורה כאן לכולם, עוד מתחרה, פרופשיונל אתלט, שנושר בשלבים הראשונים. ספר לנו איך זה יכול להיות העניין הזה, וספר לנו באופן כללי על הרגשה של הכישלון, שכולם מצפים לך היא נוראית. אני לא הבאתי את המשקפת בשביל הגינה של החול שיש פה. וזה קורה, אין מה לעשות. חייבים להודות שתירוץ כזה לא שמעתם. היה לו אבק בעיניים. אבק בעיניים, והחלקתי אחר כך על הרצפה, אין מה לעשות. אחי, אני לא יודע אם אתה מכיר את זה. אבל אף מתחרה, לא משנה באיזה ענף ספורט, במיוחד עם איזושהי מכונה, לא יאשים את עצמו. זה תמיד אשמת האופניים, התנאים, זה הגיוני. במיוחד אם אתה... תקלה טכנית, אז זה תקלה טכנית, אחי. במיוחד אם אתה פרופשיונל.
בטח. אתה יכול לספר לנו, בראייה הבינלאומית שלך, international מה שנקרא, מה אתה אומר על תחרות הדואל הבינלאומית כאן במשגב? Ja, det var alltså jättebra det här. Det var en fantastisk tävling. Alla åkte jättefort och verkligen fina cyklister finns här i landet. מה את אומרת על בריין לופס? וואו. היה טוב. כן, כן, אין ספק. אוקיי, הוא יהיה כאן שנה הבאה גם? אנחנו מקווים. מה אתם עושים פה בעצם היום? כמו הרבה שבתות, מציעים אופני מבחן מהמבחר של 2015, כל הדגמים, כל דגמי השיקוף מלא והזנבות הקשיחים, 29, 27 וחצי. כל רוכב שרוצה לנסות, לבחון, מתלבט בין האופציות, יכול לקחת אופניים לניסיון. זה הרעיון הכי לא אובייקטיבי בארץ, כי הוא השותף שלי. מה השם? אוהד בן חמו, נעים מאוד. עידו איך עידו? עידו שביט, מגו רייד. אוקיי. מה אתם עושים? עושים הכל בעיקרון. וואו. כן. יש לכם פארק נייד לאופניים אולי? יש לנו פארק נייד לאופניים, בלנס. וואו, איזה רעיון מדהים. ווי רייד. כן, ווי נקודותיים. איך שאתה רוצה תקרא לזה. אתה שם בלי הנקודותיים, כן. עולה לך השם של ריאן. אירוע יפה, אני חייב להגיד שאני מאוד מאוד מתרשם, אני גם מתרשם מהעובדה שיש פה, מהכפרים פה מסביב, אתה רואה היום שהאוכלוסייה הערבית מתחילה לרכב, אני פשוט מאושר מהעניין הזה, זה עושה לי טוב על הלב. אחד הדברים שאני רוצה לעשות זה באמת לארגן באזור הכרמל איזושהי רכיבה משותפת, מכונים לקירוב לבבות וכן הלאה, וכמובן שאנחנו נזמין את ווי רייד שיבואו להצטרף אלינו. אז את המסלול של הדואל סלאלום משגב אפשר גם להגדיר כמסלול בינלאומי כמו תחרות קרוס קאנטרי כאן? אני יכול להגיד שהוא מוציא לך את המיץ כמו מסלול בינלאומי. סך הכל נראה לי אירוע מגניב, ונראה לי יש שם אדיר. איך נראה לך הדבר הזה בתור איזשהו תאריך קבוע שנתי, כל שנה פסטיבל משגב, אתה חושב שיש עתיד לדבר הזה, את הסיוטר הישראלי? אנחנו קצת רחוקים עוד מסיוטר, אבל קצת יצא לי לדבר עם בני. הוא אחלה בן אדם, ויש לו הרבה ככה תשוקה לדבר. והאירוע מגניב, זה שיש יותר מתחרות אחת בסוף שבוע, זה אדיר. ואתה יודע, אנשים מחייכים, הכל כיף. הלוואי ששנה הבאה יהיה פי 9 יותר אנשים, ויותר מגניב. טוב, אז שפו וכבוד לבני להט, שארגן פה מגה אירוע, והמשך בעשייה מדהימה, ואני מאחל לך בהצלחה. תודה רבה.